משה וחיה הם הורים במשפחות אומנה, והם מנהלים מאבק מול המדינה על הרווחה הנפשית של ילדיהם. בעקבות מהלך של משרד הרווחה, יוחלפו המטפלים של הילדים, אליהם הם נקשרו במשך שנים. ואני לא יודע מה יקרה לילד שלי פתאום שכל המטפלים שלו זזים. כל המטפלים, הפסיכולוג, הפסיכיאטר, המלווה, הפסיכודרמה, זה ילד שכל החיים שלו דוחים אותו ועוזבים אותו. זה אומנה טיפולית, זה ילדים של אומנה. קחו את הילדים, מעבירים אותם מיד ליד, כמו איזה חפץ. בלי לדבר עם ההורים. איזה הורים? לא עם ההורים המטפלים שנותנים את דמם לילדים האלה, ובטח לא עם ההורים הביולוגיים, כי מי סופר אותם? הורי אומנה מגדלים בביתם ילד עד שהוריו הביולוגיים השתקמו והצליחו לתמוך בו בעצמם. ילדים של חיה ומשה נמצאים במסגרת הנקראת אומנה טיפולית. אליה נשלחים ילדים מרקע קשה במיוחד, הזקוקים לליווי צמוד של מטפלים מקצועיים. זה ילדים שזקוקים לעטיפה טיפולית מאוד אינטנסיבית על ידי צוות רב מקצועי. הטראומות הכי קשות שהם ספגו זה קטיעות של קשרים. הדבר שהאדם הכי זקוק לו כדי להרגיש בטוח בעולם זה לדעת שיש דמויות משמעותיות שנמצאות איתו ויהי מה ומקנות לו תחושה של ביטחון. כל הרבדים האלה נפגעו עמוקות אצל הילדים שגדלים אצלנו. וכרגע הילדים האלה עומדים בפני טראומה נוספת שקשורה לקטיעה ממערך טיפולי שלם. הוא מפחד, הוא פחד מוות. הוא מרטיב במיטה, הוא מרטיב בלילה עכשיו. מההחלפה הזאת. מההחלפה, כן, הוא חרד מזה. הוא לא יודע איך לאכול את זה. אז מה הוביל למצב הזה? המדינה ערכה מכרז על שירותי האומנה הטיפולית במחוז ירושלים, בו זכתה עמותת סמית. היא תחליף את עמותת אור שלום, שמטפליה טיפלו בילדי האומנה הטיפולית עד היום, ובעקבות המכרז קיבלו מכתבי פיטורים. מה זה אומר? אנחנו אמורים להעביר את כל 180 הילדים שלנו לעמותה אחרת. את כל המשפחות שלהם לעמותה אחרת. כאילו אני צריכה לבוא לילד שלקח לי שנתיים לרכוש את האמון שלו ולגרום לזה שהוא יבטח בי ויפתח אליי, ועכשיו תוך שלושה שבועות אני צריכה להגיד לו להתראות. מכרז יפה לעשות על נעליים, מחליטים שמפעל בירוחם כבד על המדינה, מעבירים לסין, סבבה, אתם מכרזו אותו. לא בדיני נפשות. לא מוכרים ילדים. המנחת אומנה הייתה אצלנו והתחילה לספר לילד שהיא צריכה לעזוב, שאין מה לעשות, שהיא צריכה לעזוב ותגיע מישהי אחרת במקומה. וזה למחרת כבר, שהוא לא יצא בכלל להפסקות, מעדיף לשבת בכיתה ולצייר, הוא קוסט ציפורניים ואת האצבעות שלו באינטנסיביות. משרד הרווחה מצידו אומר שהוא מחויב על פי חוק לערוך מכרז מדי 5 שנים. ההורים ועובדי העמותה טוענים שהאופן שבו נעשה המכרז היה פסול, והם עתרו לבית המשפט המחוזי בדרישה לבטל את תוצאותיו. איך יכול להיות שמכרז שלם מדבר על הסביעות הרצון של המשרד מול שירותי האומנה, ואין שום קריטריון שבודק את סביעות הרצון של המשפחות ושל הילדים מהשירות? אף אחד לא שואל אותנו. אנחנו לא חלק מהתהליך, לא סופרים אותנו ולא את הילדים שלנו. עוד לא דיברו איתכם. אף אחד לא דיבר איתנו. המשפחות מתלוננות על התנהלות חפוזה, שלא מותירה זמן לבצע את ההחלפה באופן ראוי. אנחנו נפגשים 14 יום לפני המעבר. לא הגיע נציג של העמותה השנייה, סמית, לאור שלום והתחילו חפיפה. זה לא תקין. מדברים פה על ילדים. לא מדברים פה על אני חקלאי. על עצים שמישהו בא להחליף אותי, שאני יוצא למילואים, אני עושה לו חפיפה של שבועיים. את הטענות הפנינו למשרד הרווחה, שאמר בתגובה שזה לא נכון להגיד שיש פגיעה בילדים או במשפחות. העמותה הזוכה רוצה להציע מקומות עבודה לרוב אנשי המקצוע שעובדים באור שלום, אבל אור שלום מסרבת להעביר את פרטי הקשר של העובדים כי היא רוצה למנוע זאת. מי שנפרד מילדים שהוא לא צריך להיפרד מהם הוא פושע, וזה מה שאור שלום עשתה. פשוט שערוריה. הרי עובדים של אור שלום לא מוכנים לעבור בסמית, וזה מקובל. אני עובדת 25 שנה בקופת חולים מכבי. מישהו יכול מחר להפריט את מכבי ולהגיד לי, מהיום את עובדת בכללית? אנחנו עוד לא נמצאים בקשר עם העמותה החדשה. אנחנו עוד לא נמצאים בקשר כי יש גם תהליכים משפטיים כאלה ואחרים. יכול להיות שיהיו פה עובדים שיבחרו לעבור, וזה בסדר גמור. אבל גם אם יעבור עובד ספציפי, זה עדיין לא כל המעטפת.
אז איך אפשר להבטיח שהמצב הזה לא יקרה שוב? הרי על פי שיטת המכרזים הקיימת, בעוד 5 שנים יכולה לזכות עמותה אחרת והמצב יחזור על עצמו. אלטרנטיבה אחת למצב הקיים היא לאפשר תחרות, כלומר לתת לכמה עמותות לפעול במקביל, בדיוק כמו בקופות חולים. אם היה רצון לייעל, הדבר הנכון היה לזה להוסיף עוד גוף שיקח את המעמסה שלו מהטיפולית. להוריד גוף מטפל צריך כשהוא כושל בטיפול בילדים. אנחנו לא ניתן לזה להתרחש. המדינה תתהפך על זה. ויותר מזה אני מודיעה, אנחנו הולכים להקים ועד ארצי של הורי אומנה. הכוח בידינו, אנחנו מטפלים. הם מנצלים את הטוב לב של ההורים. אם ההורים היו אומרים, אנחנו עכשיו נשים את 180 ילדים בכניסה למשרד הרווחה, אולי זה היה שונה. שלום לכולם. אני התבקשתי לדבר על פרקטיקות. תיאוריות אני יכולה לספר לכם, אני חוקרת של החברה האזרחית, אני מלמדת כאן באוניברסיטה העברית, אבל לא זה העניין. אני אבקש כן לנצל את ההזדמנות, אני רואה גם חברים מהקואליציה לדמוקרטיה בחינוך שאני מרכזת, לא רק פורום האקדמי. אני אנסה לרכז את הניסיון שאני מניחה שמצטבר ממה שאתם עושים כאן, ואני רואה כאן ניסיון עשיר. עם הניסיון שלנו גם בקואליציה לדמוקרטיה בחינוך היום היא מכילה 82 ארגונים, והפורום האקדמי לאזרחות שפעיל כבר 17 שנים מכיל כבר 22 מוסדות אקדמיים, עוסק באזרחות שוויונית, וזה יראה אולי כמו רשימת מקולת, אבל אני רוצה לדבר על פרקטיקות, אני אדם פרקטי לצורך העניין. זוכרים את הסיפור עם הצפרדעים, שתי צפרדעים דמוקרטיות, חותרות לשלום, נופלות לתוך כת של חלב. אחת מסתכלת למעלה, כת גבוה, עוצמת עיניים, שוקעת. השנייה אומרת, לא יודעת מה יקרה. רגל ימין דוחפת הציד איזה מולקולה שמפריעה לה ועומדת לתקוף אותה. רגל שנייה, שמאלית, הולכת ובועטת קדימה, אולי יקרה משהו. ובשתי ידיים היא כל הזמן עושה משהו, משהו יקרה. משהו בסוף באמת קורה. חמאה והיא קופצת החוצה. אני חושבת שזה המצב שלנו היום. המצב, אני קצת חולקת על חנן, הרושם הכללי הוא שאנחנו מדברים על הכלבים נובחים והשיירה עוברת. יש המון רצון טוב ואנחנו עושים הרבה מאוד פעולות, לכן נדבר פעם אחת על מגננה, פעם שנייה על התקפה ופעם שלישית על יצירת אלטרנטיבות. אוקיי? הדבר הראשון שנתקלנו בו בקואליציות זה הצורך באפקטיביות של קואליציה. אתם פורום של ארגוני שלום. אבל שתיל הקימה רשת דמוקרטית, יש רשת ענפה דמוקרטית שמעבירה מידע, אבל היא לא רק מעבירה מידע, היא עושה שימוש אמיתי במדיה החדשים, היום קוראים לזה מדיה חדשים, לא מדיה חדשה. איך יש לנו נראות תקשורתית כל הזמן? הרי כל אחד מאיתנו כתב, אנחנו כותבים, אבל הפסקנו, לכתוב כל הזמן ל-Ynet ול-Energy, לכתוב כל הזמן, לקבל את המידע ולהגיב, כי אנחנו לא תמיד יודעים, יש הצעת חוק, לא ידעתי. זה הדבר הראשון שאתה מדבר עליו, הנושא של איגום הכוח של הקואליציות. אני אקפוץ על מה שחבר הכנסת חסון כבר דיבר עליו, שאילתות, קריטי. סליחה? חיליק בר, סליחה. חיליק בר. גם, לא, גם חסון עושה עבודה לא רעה. לא רעה בכלל. שאילתות בכנסת בצורה הכי פשוטה. יש טלפונים של העוזרים. יש טלפונים של חברי הכנסת, אנחנו עושים את זה כל הזמן. מציק לנו משהו, אתמול למשל התפטר יושב ראש, הוא לא יושב ראש בעצם, הוא חבר בכיר, פרופסור בוועדת ההוראה באזרחות. טלפון אחד, תציגו בבקשה שאילתה בכנסת, מה קרה בוועדת המקצוע באזרחות? 3 שעות אחר כך, רואים את זה כבר בערוץ הכנסת, שאילתה מוגשת. לנצל את הכלי הזה הוא טוב, הוא ממשי, הוא מיידי. שמעתם על השיטות הדחופות, על הנאום של הדקה וכו'. הצעות לסדר היום הוא כבר דיבר, אני לא אדבר על הנושא של הצעות חוק. הצעת חוק שאני כן רוצה שנחשוב עליה בגדול, מתייחסת לנושא של תקצוב דמוקרטיה. שלום, דמוקרטיה, כמה תקציב ניתן לזה? מישהו יודע? אני אגיד לך כמה כלום, כי אנחנו נאבקים על זה. 5 מיליון שקל. לכל נושאי הדמוקרטיה, אתם ארגונים שנלחמים על שלום באמצעות חינוך, בין היתר, מגיעים למשרד החינוך, מבקשים תקציב לפעילות חיים משותפים, אומרים לך, אין תקציב, סליחה, נגמר התקציב. מה זה נגמר? אין מי לכתחיל לתקציב. היה פעם תקציב של 80 מיליון. 40.
היה אגב 80 מיליון שח. בתקופה של יערה, 80 מיליון שח. איך הגענו לחמישה? 10.5 רשמי, בפועל 5 מיליון. למה אנחנו לא רוצים הצעת חוק, תקצוב, דמוקרטיה? אתם יודעים כמה נושאי יהדות מתוקצבים? אני בעד יהדות, אני יהודית ודמוקרטית גאה. אני רוצה את דבר החיבור. בכמה הם מתוקצבים? ניחוש. 5 מיליון מול כמה? 500 מיליארד. נושאי יהדות זה 1.18 מיליארד, נושאי יהדות, רגע. 1.8 מיליארד לנושאי יהדות בכלל, אבל מתוכה 243 מיליון זה לנושאי זהות יהודית. זהות דמוקרטית מצד אחד 5, זהות יהודית, אני בעד. אבל בכנסת אני דורשת, אני רוצה גם 243 מיליון, למה לא? אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. אז זה סוג של הצעת חוק שכן לדעתי צריך לדבר עליה ולהיאבק עליה. בנושא של ועדות הכנסת, בחלק מהמקרים אתם מקבלים ידיעה די מאוחר, לכן רשת דמוקרטית יכולה לעזור לכם. מתי יש דיון מעניין בנושא שלכם שקשור לשלום, בנושא שלנו דמוקרטיה בכלל, ומה אני עושה בעניין? פרקטיקות קטנות, ותאמינו לי, הן עובדות. מרגע שאנחנו מגלים שיש דיון כזה, אנחנו מארגנים צוות, קבוצה, שמגיעה לשם מוקדם, ולא נעים לי להגיד, משתלטת על האולם. תופסת את הכיסאות, רושמת את הפתקים, אנחנו רוצים להיות הדוברים. תאמינו לי, ברגע שאנחנו התיישבנו לאחרים, אין מקום לשבת, אנחנו הרוב במקום. אבל אם אנחנו מגיעים, מגבילים במידה... לא, את מי שנכנס לא ממש מגבילים. לא, אומרים לנו כשאנחנו מרשמים. לא, לא, כדוברים. אבל קודם תשבו במקומות הראשונים, אז האחרים ישבו מאחור ופתאום שומעים אותנו יותר ואת האחרים. אלה פרקטיקות פשוטות, אבל אם אנחנו לא שומעים ולא יודעים, אין לנו אפילו נראות בדבר הזה. הדבר הנוסף הוא יוזמות של ישיבות ועדות. עכשיו זה נכון שלוועדות הכנסת אין שיניים, זה מוכח היום יותר מאי פעם בשנתיים האחרונות, זה נכון. האופוזיציה בוועדות האלה היא חלשה. ההתנהלות, מילה הכי פשוטה שאני אומרת, היא ביזיונית. יש דריסה מוחלטת של הקואליציה את ההצעות של האופוזיציה, הדיונים שאמורים להיות מקצועיים הם לא תמיד מקצועיים, והסיכום שלהם הוא לטובת הקואליציה. אני אומרת את הדברים בצורה גלויה, כי אני חיה אותם, אתם חיים אותם לא פחות ממני. לכן, היכולת שלנו להשפיע בתוך השיח הזה, היא משמעותית, היכולת שלנו להציג את זה בנראות חיצונית לציבור, ממשיכה את השיח בכלים אחרים. לנושא של שרים, ניתן להגיע לשרים, ניתן לדבר עם השרים, לא דרך העוזרים שלהם בהכרח, צריך ליצור קשרים טובים עם השרים, אבל אחת הדרכים המעניינות היא לתפוס אותם, אנחנו עורבים להם בדרך, מה שאני קוראת לזה, בדרך לשירותים, לא בדרך לשירותים, בדרך לכנס שהם עושים, לא מצחיק, אתה יודע שזה ממש תופס, עובד, אני יודעת שהוא נמצא היום ביום עיון, אוקיי, מי שרצה לתפוס את חיליק בר ומחכה לו עכשיו בחוץ, רוצה לדבר איתו לנושא אחר, הוא יתפוס אותו עכשיו בחוץ בדרך למעלית, ויקרא עד הרכב, הוא ידבר איתו לנושא שמעניין אותו. אנחנו יכולים לעשות את זה בדיוק באותה מידה. פרקטיקות שפשוט עובדות. פייסבוק, לכל שר יש פייסבוק, מאוד חשוב לו, מאוד מעניין אותו. בנושא של ספר אזרחות, שהוא בלב הנושא שלנו, של הפורום האקדמי, רצינו מאוד להביא את יש עתיד לשיח הזה, ולא ממש הצלחנו. עד שכתבתי ככה ממש באיזה כמה משפטים בפייסבוק של יאיר לפיד, שהמפלגה שלו מצטיירת בספר, וציטטתי איך היא מצטיירת, כמפלגת אווירה וכו'. תוך פחות משעה, זה כבר הגיע למבקר המדינה, ליועץ המשפטי לכנסת, דרישה עם מכתב רשמי למשרד החינוך, אתם חייבים לתקן את הספר, איך יכול להיות דבר כזה, אוקיי? כי כשאתה נוגע להם בקיש כסף, אתה מגיע להם ישירות, הפייסבוק הוא כלי מיידי, אוקיי? זה מעניין אותם. סליחה? לא, בספר יש עתיד הוצגה, אבל כך גם כולנו. אז כתבתי גם לכולנו, אבל הם לא ממש עשו מזה עניין. בגלל היועץ הפוליטי שלו, חניך. כן? מעניין. דבר נוסף בהקשר למשרדי ממשלה שגיליתי שהוא רלוונטי, זה קשה לפעמים להגיע לשר, אבל אם אתה מגיע לשר תדרוש פרוטוקול ישיבה. כשאני אומרת שהתחושה הכללית היא שהכלבים נופחים השערה עוברת היא, שגם כשהגענו כבר לישיבות משמעותיות, רבות משתתפים וכולי, באמת בניסיון כמו שחנן מציע, לדבר ולהיות נחמדים ולשתף פעולה ועשינו את זה ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, גילינו שאין פרוטוקול. דורשים פרוטוקול, אין. לדרוש פרוטוקולים. דבר נוסף שהוא אפקטיבי, נושא של סמנכלים בכירים במשרדים. יש מנכ״ל, אבל יש גם סמנכ״לים בכירים ויש להם השפעה לא מעטה.
בנושא שלנו של דמוקרטיה והניסיון להגדיל את התקציב, אני יכולה רק לתת את הדוגמה, לא אזכיר שמות, סמנכ"ל בכיר, שהשתכנע שזה קריטי לדבר על חיים משותפים. קריטי. וכמו שהמנכ"ל החדש נכנס לתפקידו, אחרי שיחה משמעותית איתנו, הבין את הרעיון, רשם לעצמו כמה נקודות, הלך להיפגש עם המנכ"ל, להגיד לו, תשמע, הנושא המרכזי שלך, הדגש שלך צריך להיות חיים משותפים. אמר, הסביר, ציין נקודות, נתן את דוגמאות, ציין מספרים. המנכ"ל אמר, העדפה שלי אחרת, אני מעדיף עכשיו לטפל בצמצום פערים. לגיטימי, לא אגיד שלא לגיטימי, אבל הנושא עלה לדיון. סמנכ"ל יציג את זה בפני המנכ"ל ויציג את זה גם הלאה. לכן, אל תעשו לדבר עם מנהלי אגפים, מנהלי מחלקות, מנהלי סמנכ"לים בכירים, הם בהחלט גורמים רלוונטיים, הם אנשי המקצוע במקום. עד כאן בנושא של מגננה, אוקיי? תוקפים אותנו איך אנחנו עוצרים את המהלכים. אני אדבר אבל על דברים נוספים שהם יותר אופנסיבה. התקפה. כי אנחנו לפעמים צריכים לנקוט בצעדים כן משפטיים וגם כלים אחרים כדי להביא את עצמנו לידי ידיעת הציבור פעם אחת ולעצור מהלכים אחרים. כלי משמעותי הוא מבקר המדינה. יש לו שיניים. לא תמיד הם באים לידי ביטוי מעשי, אבל יש לו שיניים. בנושא גזענות, אתם מכירים את דוח מבקר המדינה בנושא גזענות? אני מניחה שכן, הוא קשור גם אליכם, ואם לא, אני מציעה. 2016, סוף 2016, יוצא דוח מבקר המדינה בנושא של חינוך לגזענות. אומר חד משמעי, משרד החינוך לא עושה די, הוא לא עושה כמעט כלום בנושא הזה. לכן משרד החינוך צריך להגדיל תקציב, לבנות תוכנית מרכזית בנושא הזה, תוכנית כוללנית, ולפקח על ביצועה. ישיבות של ועדת ביקורת המדינה, ועדת השקיפות, ועדת החינוך, הוועדות מוציאות מסקנות שלהן אל משרד החינוך, וגם זה לא עוזר, אבל לפחות פנינו, מבקר המדינה מדבר על זה. הכלי הנוסף הוא עתירות לבגץ. בנושא שלנו של האזרחות, פנינו בשני כלים של בגץ. יש מכתב טרום עתירה, יכול להיות שאתם מכירים את הכלי הזה. לפני שאנחנו מגישים עתירה, סליחה? כן, זה כבר מכתב מיצוי הליכים, טרום עתירה. זה המכתב שאומר למשרד החינוך, או משרד אחר, תדעו לכם שאנחנו הולכים להגיש עתירה, והנושאים שלהם כאלה וכאלה, בואו נדבר. זאת אומרת, תחזיקו אותי לפני שאני מתפרץ, בדיוק בתפיסה של חנן. בואו אני לא רוצה להגיע לשם, אבל בואו נדבר על זה. אז מכתב טרום עתירה יכול להיות כלי משמעותי למנוע את הזה, ולפתוח באמת שוב שיח ממקום אחר, אולי אפילו קצת יותר כוחני, של כוחות שווים ולא רק נתין שליט. הכלי אחר הוא באמת עתירה. בקואליציה לדמוקרטיה בחינוך הגשנו עתירה אחת בנושא של ועדות המקצוע באזרחות, זכינו בעתירה. יש היום דרישה של משרד החינוך לשקיפות מי נבחר לוועדות המקצוע, כל ועדות המקצוע, לאו דווקא באזרחות. צריכה להיות שקיפות בנושא של פרוטוקולים של ישיבות של ועדות המקצוע. אוקיי? אחת. השנייה הגשנו בנושא של מושגון באזרחות, זה עדיין נמצא באיזשהו תהליך. מכתב טרום עתירה בנושא של ספר האזרחות. בעקבות העתירות האלה קורים דברים. משרד החינוך הקים ועדה לתקן את ספר האזרחות. העתירה על המושגון יצרה שם תהליכים שונים בתוך המשרד, בוועדת המקצוע, כדי לראות איך מתקנים את הספר, והאם בכלל צריך מושגון לאזרחות. זה עובד. כלי נוסף זה שימוש במחקרים אקדמיים. את הגופים שלכם אתם מכירים, מרכז פרס, נכון, מרכז שטיינמיץ למחקרי מדיניות, אבל יש גם מכון טאוב ואחרים. לבקש ממכון מחקר, לעשות עבורכם מחקר אמיתי, מקצועי, אובייקטיבי לגמרי, ניטרלי לגמרי, בנושא שמעניין אתכם. אתם תחליטו מה, תפוצת ההתנחלויות בעשור האחרון, או מפות עדכניות של וכולי, ועם זה לצאת לתקשורת כמקור אקדמי, כוח בלתי רגיל. נדבר קצת על נושא של השפעה. זה מכון המחקר של הכנסת. זה חזק ביותר. מה זה? מכון המחקר של הממ"מ, מכון המחקר של הכנסת. אפשר לפנות אליהם, אבל זה לא אתה פונה אליהם. אתה פונה לחבר כנסת שפונה אליהם כי חסר מידע, אוקיי? הם לא עושים את המחקר, הם משתמשים במחקרים קיימים, אבל זה נותן גושפנקה. הם לא עושים מחקר אמפירי, לא הם, הם אוספים מחקרים אמפיריים. אבל מה שיותר חשוב, הם נותנים גושפנקה חוקית למחקרים אחרים, ואז יש לך מסמך רשמי של הכנסת. הייתי באיזה דיון שיושב ראש הכנסת היה בהלם במסמך, אומרת, אתם בטוחים שזה מסמך של הממ"מ? כן.
מסמך שמדבר למשל על הפערים בין המגזר היהודי למגזר הערבי. פערים בחינוך, פערים בתעסוקה וכו'. אתם בטוחים? איך זה יכול להיות? אני לא מכיר את הנתונים האלה. מחקרים אובייקטיביים נתפסים כאלה. השפעה על תוכניות הלימודים באמצעות ועדות המקצוע, זה כלי אחר. אני רוצה לגעת עכשיו בנושא של חינוך, כי אני הולכת למקום אחר שאני רוצה לדבר עליו, וזה תובנה. אם אנחנו, עכשיו אנחנו עם שתי ידיים, אוקיי? מנסים עם שתי ידיים לעשות משהו אחר. התובנה היא שהדמוקרטיה פועלת כמו דמוקרטיה. בתהליכים הקיימים כרגע, הציבור פונה ימינה, השלטון הוא ימני, זה דמוקרטי וזה לגיטימי. מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו יכולים לבנות אלטרנטיבות, לבנות חלופות. אם וכאשר השלטון יתחלף, החלופות כבר מוכנות. חיליק בר דיבר על זה. אבל איך אנחנו עושים את זה? פעם אחת אנחנו יכולים לשבת ולבנות עם שולחנות עגולים. בלי להתייאש. בואו נחשוב, אנחנו בעוד איקס שנים רוצים עכשיו לבנות תוכנית לימודים בנושא של חינוך לשלום. יש כבר תוכניות קיימות, אבל איך אנחנו עושים את זה מערכתי? בואו נפתח שולחנות עגולים על איך אנחנו יוצרים עוצמה או מכפילים את הכוח של מפגשים בין קבוצות. ועדות המקצוע זה כלי שאתם יכולים להשתמש בו כדי להשפיע על תוכניות הלימודים בספרות, בתנ״ך, בהיסטוריה, באזרחות וכמעט בכל מקצוע אחר. אבל צריכה להיות לכם נגישות לחברי ועדות המקצוע. גם דרך האינטרנט אפשר למצוא מי הם חברי ועדות המקצוע השונים, הם נציגי ציבור. אתם הציבור, תפנו אליהם. בואו נראה בהיסטוריה כמה מדברים שלום. האם מדברים שלום? איך מדברים שלום? בואו נראה לכם איך אפשר להשתמש במקור הזה וזה כשאתם בונים את ספר הלימודים הבא. אוקיי? תוכניות יישוביות. דיברו כאן על תהליכים עירוניים ויש לזה כוח עצום. כשאין לך תקציב ממשלתי לנושא, אתה בעצם הולך וראש העיר עושה לו. סליחה, אדוני ראש העיר, אתה מוכן להציב עכשיו לתוכנית יישובית בחינוך לשלום? יש כאלה שאומרים כן. צריך להעז ופשוט לפנות אליהם עם, שוב, לבוא עם כוח, לא לבוא כאדם בודד, ארגון בודד, לבוא עם כוח לראש רשות, וגיד, אנחנו מסוגלים להרים עיר שלמה בשיח על שלום. תוכניות יישוביות ולבנות דגם, לבנות אולי שולחן עגול לדגם של תוכנית יישובית בחינוך לשלום. אם זה לא קיים, לא, זה משהו שאני לא ממש יודעת. אני לא יודעת אם אתם יודעים שבמתח יש תוכניות בחינוך לדמוקרטיה, לא ראיתי הרבה מדי תוכניות בנושא של שלום. אז אני אומרת, לא יודעת, אם יש, אני רוצה להציע להעשיר את זה. הגופים הפועלים היום במתח הם דמוקרטיים, הם מאוד מעוניינים להרחיב את המקורות האלה. אם יש לכם תוכניות, תביאו אותם לידיעתם. אם יש הפניה למקורות, תביאו את זה לידיעתם, הם מרחיבים. אם יש לכם אפשרות לסייע להם לגייס כספים גם לצורך העניין הזה, אתם מרחיבים כלי שכמעט כל התלמידים וכל המורים משתמשים בו ונחשפים לחומרים שאינם חומרים של משרד החינוך. למשרד החינוך יש אג'נדה מסוימת, אנחנו יכולים לפתוח אג'נדה אחרת. הכלים של האג'נדה האחרת הם הכלים האלה. אני אסיים במשהו קצר. שנשמע קצת רחוק ואפילו לא מדוגמה דמוקרטית, מברית המועצות לשעבר. 70 שנים של קומוניזם לא הכניעו את האינטליגנציה הרוסית. מתחילת הדרך הם פשוט ירדו מתחת למסך, בנו אלטרנטיבה אקדמית ואומנותית ואחרת, וישבו בשקט וחיכו שכאשר השלטון יתחלף, אלטרנטיבה מוכנה ויכולה להשפיע. אני חושבת שאנחנו נמצאים במקום הזה, שמצד אחד אנחנו נאבקים, מצד שני אנחנו מתגוננים, מצד שני אנחנו בונים אלטרנטיבות, אבל כשיהיו לנו אלטרנטיבות והשלטון יתחלף, או בשלטון הבא שיתקיים תיפתח דלת חדשה, יש לנו מה להציע. תודה רבה. למקונת וואלה דושב הון. נעם, נעם. أشوفك بتبتسم يعني آه والله يعني ذكريات حلوة جدا ذكريات كنا أنا والمن جالي هون لما ننزل على المزرعة تبعتنا مع عباياتنا اللقة الخضريات اللقة الشجرات اللقة كذا نلعب ونقيم ونحط والكناها اللي كان قلت لك عنها 1500 كوب كانت تمرك منها من تحت جري من هون المية كنا نعمل حاجز بالحجار وننظفها ونسبح فيها وإحنا أولاد نسبح يعني عارف كيف يعني حلو يعني كأنك رايح على فرنسا
أنا الحج خلوص عبد الرحيم حج محمد من قرية فروش بيت دجل. أنا بشتغل مزارع. كانت هاي المنطقة قبل 40 سنة عدد سكانها فوق 3000 نسمة. الآن بعدم وجود العيش الكريم اللي مسميها مية وكهرباء وشغلات من هالشكل اللي يعيش فيها الإنسان لا يتعدى 150 نفر. سبب عدم وجود المياه اللي شحت بسبب الإسرائيلي الآبار الذي حفروها ونشفوا النبع اللي كنا نعتمد عليها ونسقي مزروعاتنا وأشجارنا منها بسبب شح هذه النبعة. خلعوا وانجبروا الناس المزارعين الموجودين في هذه المنطقة لخلع الأشجار ويزرعوا البيوت البلاستيكية لأنها بتأخذ كمية مية أقل من شجرة الحمضيات. لو تونا من مكروت مدفوعة الثمن يعني بعداد ندفع وبنأخذ وبنحيي مزارعنا نطعم أطفالنا. بس للأسف مانعيننا ما بدهم. بتمنى إنه يا سيدي العزيز يكون في سلام بيننا وبين الإسرائيل، نحن نعيش عيشة كريمة وهم يعيشوا عيشة كريمة وإحنا نعيش وهم يعيشوا، مش هم يعيشوا وإحنا نموت. مش صح هذا الحكي، بدنا إياهم مثل بعض. هذا اللي بتمناه في هالدنيا. أنا خلقت في هاي القرية وفي طفولتي بتذكر أجمل لحظات حياتي عندما كنت أسبح في مجاري الأودية، ولكن اليوم لا أجد شربة مياه. جفاف المية بتعلق بالاحتلال، والسبب حفر آبار ارتوازية بأعماق كبيرة أدى إلى جفاف النبع من جهة وجفاف الآبار الارتوازية الموجودة عندنا في المنطقة من جهة أخرى. لم تقدم لنا مكروت أياً من هذا التعويض لهذه الآبار التي جفت، فنحن نطلب من 10 مليون كوب التي تضخ من قرية فروش بيت دجن بنسبة 1%. أنا توفيق حج محمد، رئيس مجلس قرية فروش بيت دجن ومدير المدرسة في هاي القرية. عدد سكان القرية كان قبل 67 7000 نسمة، والآن لا يتجاوز عدد السكان 1200 نسمة. 1200 هم من شريحة الأطفال والنساء والشيوخ كبار السن، أما بالنسبة لعنصر الشباب فيكاد يكونوا مفقودين في كرة الأغوار، والسبب إنه الشباب بحاجة إلى بنية تحتية لأنهم مقبلين على حياة ومقبلين كذلك على وضع أسري. يكفيهم السيطرة على مياهنا ويكفيهم السيطرة على أراضينا، كذلك هم يريدون أن يهجروا الأطفال والشباب ويصبحوا بلا مأوى. أين الضمير عند مثل هؤلاء؟ أنا شايف أنه يكون هناك سلام وأمن للطرفين، وهاي رسالة أنا من هنا من مناطق الأغوار بقول لهم كفى تطفيش لسكان ومناطق الأغوار، كفى لكم بقتل الأطفال. القتل هو ليس أن أحضر بندقية وأقتل طفلاً عندما أترك هذا الطفل في العراء بلا مأوى وبلا مسكن وبلا عيادة صحية وبلا شارع، أليس هذا بالقتل؟